והפלוגה שלי, שעוד לא הייתה שועלי שמשון, הייתה פלוגה ב', הייתה יחידה, אבל היא נקראה פלוגה ב' של גדוד 54, נשלחה פנימה בכיוון לחוף כדי לתקוף את המצרים מהגב, מצד הים. וככה הפלוגות התפזרו ואנחנו היינו הכי רחוקים והגענו, זה היה דבר איום ונורא, זה היה הליכה בחול, הליכה ארוכה. וכל חייל נשא על גבו לא רק את הציוד שלו ולא רק את חפירה, כי גם חלק מהזבילים, התחמושת של מרגמות ושל השרשרות של המקלעים. עכשיו אני, בכל המלחמה, אני שנאתי לסחוב דברים. מצאתי פתרון. אני התנדבתי להיות הקשר של הפלוגה. קשר זה היה לרוץ, לא קשר, רץ זה נקרא. קשר זה היה עם ההלכות. רץ, זה שרץ בין המפקד ובין המחלקות והכיתות, והוא לא סחב כלום חוץ מרובה. אבל אני בקרב הזה הייתי רץ. עכשיו, ללכת בחול ועוד יותר לרוץ בחול זה לא נעים. מאוד מעייף. והגענו אחרי חצות, מאוד מאוחר, הגענו סוף סוף לעמדת היציאה שלנו, עמדת ההתקפה שלנו, לגמרי בגב של המצרים, וחיכינו לפקודה לפתוח בהתקפה, ואז בפקודה הכל מבוטל. יש הפסקת אש. אז הלכנו את כל הדרך הזאת בחול, בחזרה, עד לכביש. וכשהגענו לכביש אמרו לנו, סליחה, זו הייתה טעות, אין הפסקת אש. הפסקת אש זה בעוד 3 ימים. זהו, אז הלכנו לישון, בשביל לתקוף בלילה הבא לתקוף עוד פעם. עכשיו שגדוד הולך בחול, הוא משאיר המון עקבות. והמצרים באור היום ראו את העקבות האלה. אז בלילה הבא הם חיכו לנו. וחזרנו כולם לאותו מקום בדיוק, לפי אותה תוכנית בדיוק, לא שינו אותה. יש שם על הכביש פילבוקס גדול, שנקרא עד הלום, והפילבוקס הזה היה בידי המצרים. אז אנחנו הלכנו לשם, והיו חילופי אש כבדים, אבל לא אלינו משום מה, ואני רצתי הלוך וחזור, לא ירו עליי. ואז עד שכולם היו מוכנים להסתערות, התחיל להיות אור יום. באור יום אי אפשר להסתער על אויב שיש לו נשק, בייחוד שלנו אין, כמעט. אז הלכנו בחזרה, לפני שיעיר היום. ואז התברר שהפלוגה א' בפקודת אריה קוצר, שהיה מן אגדה, שפלוגה שניסתה להסתער על הפילבוקס, ממש כמעט הושמדה כולה. המון הרוגים ופצועים. וכשהגענו לנקודת היציאה שלנו, אמרו לנו, תרוצו לשם, צריכים להוציא את הפצועים. אז הלכנו לשם, באור יום, תחת אש אני חושב, והוצאנו את הפצועים כמה שיכולנו, וגם את הגוויות כמה שיכולנו,
בין הגוויות היה החובש שלנו שהיה בן דוד של הרופא שלי הנוכחי למחלת קרון. וזהו, הלכנו הביתה. ואז באה הפסקת האש האמיתית. אז זו הייתה תפילת האש שלנו נגד צבא אמיתי.